הוא גם מסביר מדוע הוא לא פוחד כלל מפני תקיפה ישראלית. Iran will definitely continue its path. You should not even doubt that we will continue our path. But aren't you playing with fire? The potential of an Israeli military strike? Do they want to attack us? They're not a factor in our defense doctrine. We don't even count them. You don't plan for that at all? They're finished. The Zionist regime is finished. They can't even manage Gaza. They want to get into a conflict with Iran. ובתוך כך החל היום איראן בתמרון ימי גדול מהמפרץ הפרסי שימשך 8 ימים. בתמרונים האלה אמורים להשתתף חילות הים, האוויר והיבשה של איראן. כך לפי דיווחי סוכנות הידיעות האיראנית. מפקד חיל הים של איראן אמר לקראת התרגיל כי איראן תציג שם את יכולותיה ההגנתיות וההתקפיות. וכי במהלך התרגיל יבוצע גם ירי של טילים. נדחה בחודש הדיון בחוות הדעת הפסיכיאטרית בעניין יעקב ג'ק טייטל, מי שמכונה המחבל היהודי. הפרקליטות ביקשה לדחות את הדיון. על המרוץ המפתיע הם שהכריעו במידה רבה את תוצאותיהן. שלום לך נדב אייל. שלום יום. אז תספר לנו על המרוץ המפתיע הזה באמצעות מסך הטלוויזיה. כן, תראה, בואו נתחיל לדבר על המועמדים כולם, והבה נתחילה בראש הממשלה המכהן, שהוא דמות שייקספירית של ממש גורדון בראון. ראש ממשלה שהכל קורה לו. 8 שנים הוא חיכה שטוני בלר יפנה את כיסאו, ואז טוני בלר מפנה את כיסאו, וגורדון בראון סוף סוף נכנס, ובום, נוחת עליו משבר כלכלי גלובלי, שגם לו, לגורדון בראון, יש בהחלט חלק ונחלה בו. ומכאן הסיפור... שיש כאלה שטוענים שהוא דווקא בנושא המשבר הכלכלי, שהוא די תרם לפתרונו. כן, תראה, גורדון בראון נושא את הדגל הגלובלי, של הכלכלה הגלובלית. הוא אומר, אם...